לערוץ נחל סורק ועינות תלם. האתר נמצא במרחק של כ-500 מטר ממבשרת ציון ונצפה משולי היישוב, זה אנחנו ברכס חלילים, ובמרחק של 30 מטר מעינות תלם. האתר קרוב למנהרה 3, גשר 9 וגשר 10. גודלו של אתר ד' הינו 44 דונם, הרחבתו אפשרית רק בתחומי אתר ה' של העלן, זה לא משנה. האתר יכול למלא פונקציות נרחבות של מנהלת הקמת גשר 9 במנהרה 3. נועה, מה זה גשר 9 במנהרה 3? גשר מעל גז תרמוז. אוקיי, גשר מעל גז תרמוז. במנהרה 3 זה מנהרה ארוכה? בין גשר 9 ל-10. בין 9 ל-10. הקטע הזה. כן, הבנתי, מנהרה 3 זה... בין 9 ל-10. מנהרה 3 זה כל הדבר הגדול הזה. רגע, תסתכל. זה גשר 9, זה הפורטל, זה מנהרת פה, וזה מנהרה 3. זה גשר 10. לא, דווקא מה שהוא אומר... מה שנאמר פה, שכל הקריאה שקשורה למנהרה 3 ולגשר 9 תובע לשטח... זה דווקא טוב, אם לא כתוב את השאר זה מצוין. זה מה שזה כתוב? לא. זה כמו ש-25% הגיעו לשם. לא, זה הרבה. ובהן, הקשיבו טוב, מפעל בטון שיספק את כלל צריכת הבטון בעמק, מערכות גריסה וכן לשמש אתר התארגנות ראשי. שטח האתר הינו שטוח, לצורך הכשרתו כאתר התארגנות יידרש רק אישור מינימלי של השטח בתחומי המבנים. מאחר וזהו שטח שטוח, השיקום יהיה נוח ופשוט יותר. זה גם קרוב להם וגם שטוח, לא צריך לעשות... לא חושב שהם יהרסו אותו טוטלית, אז אפשר לעשות חניה למכוניות. בציניות הם אומרים שאפשר לפתח, לנטוע על יד... אוקיי, זה לגיטימי גם, זה לגיטימי שיכול להיות משהו. עכשיו, הם כותבים שבאיזשהו מקום אחר שאני לא אמצא אותו עכשיו, שכל האגרגט, שזה השפכים של הסלע, יובאו לכאן 500 מטר מבתי התושבים, ושם יגרסו, יהפכו לחצץ, יהפכו לבטון ומלט ויוסעו חזרה למה שצריך להקמת גשרים. בנוסף, מבנים על גובה של... לא שכחת עוד משהו. עוד לא גמרתי. לא שכחת אבל עוד משהו, שלא את כל האגרגטים אפשר לנצל, ואז המשאיות תצאנה דרך גשר מוצא כדי להכניס את האגרגטים. שזה הרבה יותר קרוב לזה, והם יבנו בשטח מבנים של עד 2 קומות לצורך הקבלן ולצורך החנייה של הבולדוזרים ושל המשאיות, והם ידאגו שזה יורטב כדי שבזמן ההסעה האבק לא יתעופף מהמשאית. אז זהו, התחשבו בתושבים. עכשיו, הדבר הזה, הם מדברים על 7 שנים, נועה הזכירה את זה, כאשר אחרי כן יש 6 חודשים לשיקום, וזה נתון גם לשיקולם, אם הדברים יתארכו, הם יקבלו אישור להלאה. קחו בחשבון 10 שנים של גיהנום, ועם כל רוח מזרחית, כמו שיוסף ציין במאמר, כל רוח מזרחית שתגיע מכיוון ירושלים דרך אזור רמות, פשוט תגרום לכיסוי אבק של כל מבשרת, וזה לא נימבי, זה לא, אני יודע שאני כבר מתחיל, אני לא ישן בלילות, בגלל שאני גם לא מילה גסה. זה לא גסה. זה מה שאומרים לי כל הזמן. לא באת לעזור לנו שדיינה בצד השני. מה עם הקרינה האלקטרומגנטית מהמתח הגבוה? וואי, אני לא ידעתי, לא התייחסתי לזה, אני לא רוצה להגיד. זה ממש... אני מדבר על מטרדי האבק והרעש.